אנחנו נגיד עכשיו שלום ליעקב הלפרין, בעלים ומנכ"ל אופטיקה הלפרין. I enjoy. נכון, מיכל גרין, אופטימטריסטית. יפה מאוד. מחברת I enjoy. ולנוי עזק, בת השבע, בוקר טוב. שלום. שלום, רק שלום, זה מספיק. אדון הלפרין, למה כינסת את הנשים האלה? מה זה חנוכה? חג האור. חג הניסים. בסדר, חשבתי לראות. אנחנו רוצים שנעשו ביחד על הניסים. על הנפלאות. אז אופטיקה הלפרין עושה נס בזכות מיכל, שבא עם רעיון מדהים, פריצת דרך עולמית. אני אקח את זה לפרופורציות הנכונות, זה פריצת דרך עולמית. יש מכשיר שפשוט מקל את כל התהליך של סקירת ראייה לילדים. אני מחדד, לא בדיקת ראייה לדעת מה המספרים, זה שלב הבא. כרגע זה סקירת ראייה. רואה טוב, לא טוב. רואה או לא רואה, נכון. זאת אומרת, אמא לילדה, ילד, לא יודעת אם הילד שלה, אין לה קנה מידה לדעת כמה הילד רואה או לא רואה. רואים לפעמים שהוא ממצמץ, רואים לפעמים שהוא מתקרב ללוח, רואים שהוא מתקרב לטלוויזיה. עד כמה מזה היא בעיית ראייה? או שבעיה אחרת. ויותר מזה, ותכף ניתן למיכל להסביר את זה לעומק, יש ילדים לצערנו שלוקחים תרופות כאלה ואחרים, אחרות, לפעמים רטלין אפילו, כיוון שהם לא רואים טוב, אנחנו חושבים שיש בעיה, אבל הבעיה היא בעיית ראייה, ואנחנו לא יודעים להבחין את זה. עכשיו, מה הבעיה עם הילד? להיכנס לאופטימטריסט, חדר סגור, חשוך, דלת סגורה, לפעמים גם צריך טיפות הרחבת אישונים, שזה לא חוויה כל כך נעימה. הילד לא רוצה, האמא אומרת, טוב, מחר, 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 ומחר לא מגיע. באה מיכל, ראתה את הבעיה, יחד עם פרופסור סטולוביץ' מאיכילוב, ישבו על מחקר שנים, והנה הפתרון. מיכל. הכדור עובר אלייך. כן, ספרי לנו. מה הפתרון? הראייה היא לא רק איך אנחנו רואים, אלא גם איך אנחנו מתפקדים עם שתי העיניים. Mm-hmm. הנושא הזה שבאמת יעקב אמר, זה התפקוד הראייה של שתי העיניים. אני יכולה לראות טוב, יכול להיות רק בעין אחת, והעין השנייה לא רואה טוב. אתם לא תדעו כהורים שלי אם אני רואה עם שתי עיניים או עין אחת. Mm-hmm. אתם יכולים להיות הורים מרניים, הורים טובים, אבל אתם לא באמת יודעים. אותו דבר אם אני מתקרבת או מתרחקת או מעתיקה מהלוח. אלה ספקטרום של המון בעיות שלא רק אם אני צריך משקפיים או לא. ובאמת בהמשך לריטלין זה אומר שאם אני מתקשה להעתיק מהלוח או לקרוא לאורך זמן, זה יכול להיות גם עם זה שאני רואה מצוין. אלא העובדה שהעיניים לא עובדות ביחד. מה שאנחנו עשינו, פיתחנו מערכת שתוך כדי שאתה צופה בסרטון של דקה, תלוי בגיל, אפילו לילד בן שנה אנחנו יכולים לעשות את זה, לחצי דקה, שהוא מסתכל על סרטון, הסרטון הזה מאוד מעניין, עם מוזיקה, מאוד מרתק אותו לרצות לצפות בו, ותוך כדי אנחנו יכולים לזהות את כל הגורמים שכרגע אמרתי שיכולים לגרום לעין הצלה או לבעיות למידה או ראייה. איך עושים את זה? כל זה. יש לנו כאן את נויה זק. היי נויה זק. נויה, רק מה שנקרא ספוילר, נויה היא מרכיבה משקפיים, הראייה של התקינה, מה... אתה יודע מה? חכה ותראה. חכה אחרי הבדיקה. אוי, זה כיף, בלי ספוילרים. כן, יש טאבלט, אנחנו רואים אותם. יש טאבלט, היא מרכיבה משקפיים, המשקפיים... שכולם צריכים אותם. הנה, אנחנו רואים את זה. בהקשר של הבדיקה הזאת. נכון, נכון. ותוך כדי שהיא מרכיבה את המשקפיים, היא מסתכלת על הדמות שאנחנו עומדים להקרין לה, והסרטון מתחיל. כן. יש גם ווליום. הנמכנו אותו בשבילכם בהתחלה. לא, זה בסדר. אוקיי. אז בעצם את אומרת לכל ילד שיושב בבדיקה הזו, להתבונן בדמות שעל המסך? נכון. נויה עכשיו מסתכלת על סרטון. לנויה דווקא היא רואה את הסרטון של הגדולים, שהוא קצת, שהוא הכי ארוך, שזה דקה. ובזמן שהיא מסתכלת, אנחנו מגרים אותה על כל מיני גירויים כאלו ואחרים. היא לא צריכה להפעיל מאמץ. המשקפיים, זה הסיפור כאן? כן. המשקפיים, מה הן רואות? את ההתפקסות של הישונים? המשקפיים לא רואות. המשקפיים סוגרות ופותחות כל עין. כל המערכת הזאת זה בינה מלאכותית שהיא מבוססת. נכון, המסגרות. יש הצללה בעדשות. המצלמה לא... הנה, עכשיו. הנה, רואים את הזמן? כל משקף נפתח ונסגר. נכון, נכון. ואופה, הנה ראינו. נסגר לסירוגין, בדיוק כמו שאתם יושבים בחדר בדיקה וסוגרים כל עין בנפרד. מה עם הכפית, עם המצקת שהיינו מקבלים? אין כפית עכשיו, אנחנו מדברים על משקפיים. היינו עושים עם כפית, מייץ. אוקיי. אוקיי, עכשיו מה אבל קולט את ה... איפה הפידבק? למה שהדבר הזה ידע אם אני רואה... זה הסוד. אבל בעצם, אבל תני בכל זאת, בלי קראת הסוד מה קורה פה. הסוד הוא באמת, מה שיעקב אומר, זה באמת סוד, בגלל שכל המערכת
המערכת הזאת היא אנליזה שנעשית בענן. היינו צריכים וי-פיי בשביל זה. אבל איך זה עובד? קודם כל, התוצאות מופיעות כאן על הענן. הן אומרות לנו בעצם, אם יש לה בזילה, זה החלק העליון, איך החדות ראייה שלה. זה נותן לנו מרשם, פחות או יותר, אינדיקציה, איזה סוג ראייה יש לה, מי, אם היא קצרת ראייה, רחק ראייה בשפה היומית. גם אם הילד רואה תקין 6-6, יש תוצאה ירוקה יפה, וי, והכל אמרתי לך, נס חנוכה? נס חנוכה. איפה עושים את זה? עכשיו, ובעיות שיכולות לחזות עתיד, חלילה, אם יש התפתחויות כאלו ואחרות של בעיות. זה הבינה המלאכותית בעצם שאנחנו מייצרים כרגע. וכל זה בדקה. יפה. נויה, כל הכבוד לך. לקראת סיום, תסכם לנו את זה. חצי דקה. אנחנו מזמינים את כל הילדים, זו בדיקה חינם שנעשית בכל רשת אופטיקה אלפרין. את יכולה לבוא עם הילד, עם הילדה, ללא התחייבות, ללא קנייה. ושוב, לא בדיקה. אפשר ללכת לכל מקום אחר לקנות אם צריך. ללא טיפות. ללא טיפות, טוב. ללא הרחבת ישונים, ללא תור, נכנסים, זו בדיקה קצרה. כרגע זה פרוס ב-30% מהרשת, בעזרת השם, בחודש הקרוב כל הרשת תיפרס, כל ה-130 סניפים, כל ילד יכול לעבור בכל שעות גם היממה. אם הוא לא מתלונן על שום בעיה, לא או אין צריך להתלונן, זה הקטע, לעבור בקניון, להיכנס לחנות, לדעת אם הילד צריך משקפיים, זקוק או לא זקוק. וכמו שראיתם, עוד מילה קטנה, הילד לא צריך להגיד כלום, נכון. לא צריך לשיים, לא צריך לדבר, הוא פשוט רק צריך לדעת. יחל גרין, צריך להגיד תודה רבה. כבוד, יעקב. יעקב, צריך להגיד תודה רבה בסוף. תודה רבה. זה הילד, לא, הילד צריך להגיד. אוקיי, אנחנו חשבנו לך. יעקב, תודה רבה שבאת.